ושוב אנחנו כאן ב-Your Link to Wellness, הקשר שלך לבריאות עם אלון ויהודית. היי אלון. אהלן יהודית. הפעם אני רוצה לספר לך על סיפורים שאנשים מספרים לעצמם והם מאמינים בזה. למשל, אני פגשתי לא מזמן אישה שהיא מסבירה לי שהיא מאוד רוצה להפסיק לעשן, אבל היא לא מפסיקה לעשן בפועל בגלל שהיא, אם היא תפסיק לעשן, היא תתחיל לאכול ולאכול והיא תשמין. זאת אומרת, היא מספר לעצמה סיפור שבגלל שהיא לא רוצה להשמין, היא לא מפסיקה לעשן. והיא כנראה גם מאמינה לזה. עכשיו, מבחינתי זה מגוחך, כי ברור לחלוטין שכדאי להפסיק לעשן, כי כדאי להפסיק לעשן. זה מזיק וכו'. ואם אתה באמת תגיע למצב שאתה מתחיל לאכול יותר ויותר, תתמודד עם זה ותדאג לא להשמין. זה שני סיפורים שונים והם אינם קשורים אחד לשני. איזה סיפורים את שומעת בעצם על אנשים שמספרים לעצמם כאלה סיפורים? אז אני שומעת על סיפורים שאפשר לחלק אותם לשלוש קטגוריות. אחת זה אנשים שאומרים אין לי זמן. הדבר השני זה אנשים שאומרים אין לי כסף. והדבר השלישי זה אנשים שאומרים לא מתאים לי, אני לא מתאים לזה, זה לא מתאים לי, לא יכול, כל מיני סיפורים כאלה. אז אני אתן לכם דוגמה לאנשים שאומרים אין לי זמן. אין לי זמן לאוכל בריא, אין לי זמן ללכת לחנות מיוחדת, לקנות שם את כל הירקות האורגניים, לא יודעת מה, כל מה שצריך כאילו לבריאות טובה. או ללכת לסופר ולחשוב קודם, להכין רשימה, זאת אומרת לעשות חושבים לפני שקונים, זאת אומרת אין לי זמן להתעסק עם זה, אני הולך לסופר, קונה מה שבא לי, מה שאני רואה, פשוט כי אין לי זמן. זה לא חייב להיות ככה, אוקיי? אפשר לתכנן את זה מראש, אפשר להחליט מה אנחנו רוצים שיהיה בתפריט, מה צריך שיהיה בבית כדי שנוכל להתחיל לאכול אוכל בריא ולתכנן את הזמן שלנו ככה, שנוכל להגיע לחנות הספציפית הזאת ולקנות את האוכל הבריא, זה בשבילנו. עוד דוגמה שאני מכיר על עניין של אין לי זמן, זה שאנשים אומרים אין לי זמן לרוץ. לא מספיק בערב, לא מספיק בבוקר, אני עובד כל הזמן, אין לי זמן לרוץ. מה אתה רוצה שאני ארוץ 3 פעמים בשבוע, 40 דקות? אין סיכוי שאני אמצא לעצמי את הזמן. אז החוכמה היא באמת לפנות את הזמן, וכשאנחנו נבוא ונעשה את הספורט נרגיש הרבה יותר חיוניים, הרבה יותר ממוקדים, הרבה יותר טוב. ובעצם כל היום העבודה שלנו יראה אחרת. טיפ לנושא הזה, תקומו שעה קודם. אין לך זמן, לכולנו, גם לעשיר וגם לעני, יש 24 שעות, נכון? בזמן, פעם האחרונה שבדקנו. אז מי לא היה רוצה להיות בנעליים של העשיר? יש לו את אותו זמן, בוא נראה איך הוא מנצל את הזמן שלו. נכון, אז אני חושבת, מעביר אותנו גם לנקודה הבאה של אין לי כסף. אין לי כסף, הרבה אנשים אומרים אין לי כסף, כל מיני מאכלים מיקרים, אם זה אורגני, אם זה בסמטי, להתחיל לעשות מנוי בחדר כושר וכולי, אין לי כסף. אז קודם כל יש פתרונות, לא הכל חייב לעלות כסף, אבל נכון שלפעמים דברים גם עולים כסף. והכסף הזה שווה, כי זה בסופו של דבר כסף שאנחנו משקיעים בבריאות שלנו, משקיעים בעצמנו, במקום להשקיע בבורקסים ובכל מיני קלוריות ריקות, בואו נשקיע בבריאות שלנו את הכסף. והנקודה השלישית? הנקודה השלישית מדברת על אני לא יכול, זה לא מתאים לי. אנשים שניסו, למשל לעשות דיאטה כמה וכמה פעמים בעבר שלהם, אומרים לא יכול לעשות את זה, זה לא מתאים לי לעשות דיאטה. אני לא יכול לשלוט במה שאני מכניס לפה. או אנשים רזים שצריכים לעשות דיאטה מבחינת בריאות, ואומרים, אני אף פעם בחיים שלי לא עשיתי דיאטה, פתאום עכשיו אני צריך להתחיל להיכנס להרגלי אכילה אחרים, אני לא יכול. אני לא מאמינה בהן, אני לא יכול. כל דבר שאנחנו נחליט, אנחנו נוכל לעשות. אם זה יהיה מספיק חשוב לנו, אז היכולת תגיע, המיומנויות שלנו ישתפרו, ואנחנו כן נצליח אם אנחנו נחליט לעשות את זה. בדיוק. אז מספיק עם הסיפורים האלה שאנחנו מספרים לעצמנו, ואם לא הזמינו אתכם לפסטיבל מספרי סיפורים בצפת, סימן שאתם לא כאלה מספרי סיפורים כאלה מוצלחים. אז בואו נפסיק לספר לעצמנו את הסיפורים האלה, ופשוט ניגש לעבודה, ניגש למלאכה ונתחיל לטפל בעצמנו. חברים, ידע הוא כוח, ועם הידע יהיה לנו את הכוח לשנות. קחו אחריות לבריאות, להתראות. ביי.